מה שאני רציתי בעצם לשאול זה ברגע שאנחנו נמצאים במצבים מסוימים שאותם מצבים גורמים לנו להתנהג כמו אוטומט שבאיזשהו מקום אנחנו משחזרים את התת מודע שלנו ואנחנו לא צריכים לבחור באותו רגע. נכון, כמו אתה רגיל לעשן, אתה מעשן. נכון. איך להתמודד, איך להתגבר, איך לדעת איך לצאת מהרגל. כן. יפה. אז היא שואלת שאלה פשוטה. היא שואלת, בן אדם עושה דברים מתוך הרגל, כמו רובוט, בלי לבחור. יש דברים שאתה בוחר, אני רוצה, לא רוצה. יש דברים שאתה עושה כתה רגיל. את שואלת, איך משתחררים מההרגל הזה? מה צריך לעשות? הבנתי. התשובה היא שההרגל, מה זה הרגל? הרגל פירושו אמונה. אני מאמינה שאני צריכה לעשות ככה כל כך חזק, עד כדי כך שאני לא בודקת. מבינה? נגיד, ילד קטן שרואה אש, הוא לא יודע שזה מסוכן. הוא מבחינתו, באמונה שלו, הוא צריך להכניס את היד. למה? כי זה מגניב. מבינה? אבל כשהוא גדל, כשהוא רואה אש, הוא אינסטנקטיבית בורח. למה? כי הוא מאמין שזה רע. כאילו, הוא... דוגמה. כשהוא היה קטן, חשב אני צריך להכניס את היד לאש. אחר כך אמרו לו, זה מסוכן. הכניס, נכווה. עכשיו, אחרי הפעם הראשונה שהוא נכווה מהאש, הוא לא מיד מפחד מהאש. הוא רגע, אסור. אסור, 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 כאילו הוא עוד בוחר, עד שהוא כל כך מתרגל שהוא כבר לא בוחר. כאילו זה כבר כאילו אין לו את המחשבה שלו אולי כן. כאילו זה כבר לא, זה אין אפילו את האופציה של הכן, נכון? נכון. עכשיו זאת אומרת שבעצם מה זה הרגל? הרגל פירושה אמונה. בהתחלה לדוגמה אמרו לך ש... תני דוגמה להרגל, את. מה שאני רציתי בעצם להגיד, שברגע שאני... בוא ניקח דוגמה של עבודה. אוקיי. בן אדם... בהתחלה לא חשב שצריך לעבוד. מי חשב שצריך? אז אמרו לו צריך. אז הוא כל כך נכנס לצריך, אז הוא כל כך נכנס לזה שצריך לעבוד, שגם אם יש לו כסף הוא ממשיך לעבוד, וגם אם הוא כבר סיים את העבודה הוא ממשיך לעבוד. למה? כי הרגילו לו שצריך, הוא כבר לא, הוא לא בוחר לעבוד, הוא עובד. הוא רובוט, הוא עובד, פשוט, כמו חמור. הוא עובד. עכשיו, איך זה קשור? כי את אמרת קודם על הכאן ועכשיו. הוא לא נמצא כאן ועכשיו אני רוצה לעבוד. אני עובד כי אני רגיל לעבוד, או כי משהו מחר. אבל זה לא עכשיו אני רוצה לעבוד. מה אני בעצם אומר? שהרגלים נובעים מאמונה. עכשיו, מה זה הרגל? הרגל זה פעולה שנובעת ממחשבה. פעולה, אני פועל, עושה פעולה, אבל לפני שפעלתי, חשבתי על הפעולה. אם לא הייתי חושב, לא הייתי פועל. עכשיו, אני לא אומר שחשבתי באופן מודע, חשבתי אפילו לחלקיק שנייה, נגיד. נגיד דוגמה, יש אש, אתה בורח. עכשיו, אתה לא חשבת, אני אברח, אבל חשבת שאתה צריך לברוח. כן. עכשיו, פה זה מתחבר למה שניסיתי להסביר לו קודם. אם את רוצה להיות מלך, מה זה מלך? שאני בוחרת כל דבר. זה לא אני חייבת, זה אני נמצאת לפני החייבת, ואני יכולה לנתב את עצמי למקום של ה... פעולה ולמקום של האין פעולה. את אומרת שאת מרגישה שאת נשאבת לתוך הפעולה, לתוך הצמצום, אני נשאבת לתוך החייבת לעשות את זה, ואני לא מצליחה לקחת צעד אחד אחורה ולבחור אני רוצה או לא רוצה. נכון? עכשיו, איך יוצאים מזה? על ידי שעושים מה שהסברתי לו. המחשבות שרצות בראש, מזכחים אותן. רק לחכה שיעור. כן, דברי. יש לי משהו שאתה רוצה... תני דוגמה, אם את רוצה דוגמה, תני דוגמה מהצלח. בקטע הזה, זה בעצם איזושהי... תחלו לחפל בזה. יום. בסדר, לא קרה כלום. מה? לא, תבלו לחפל. לא, תמה. אני רוצה במאמר מוסדר להסביר. יש אנשים פה בקבוצה הרבה יותר רוחניים ממני. אין כל דבר רואים מתחכה שזה יעבור. הכל אחד, מה זה משנה? אני לא מנהל רוחני, וזה לא מנהל אותי רוחניות, ואל תמכירי לי רוחניות. בלי חסות? אני יש לי רעש, ומציק לי, אני סובל בדלת. ואם אני סובל בגלל זה, אז אני סובל בגלל זה. אין לי מושג עם התיאוריות שלך, חכה שזה יעבור, מה זה מטריד אותך, לא יודע. יש רעש, מציק לי, סוגר. זהו, לא יכול לסגור, סובל. זהו. מציק לך או לבידי? בבית? לי, אישית, באופן פרסונלי. עכשיו בוא נתראה, הנה הוא עוד פעם התחיל להתחכם. מציק לך או להביא אתם מתחכם? לא יודע, אני יודע, לא רוצה, אני סוגר. לא יודע. לא, אני לא נכנס לפלפולים שלך, אני יודע שאני לא רוצה. אתה לא רוצה?
הווידאו לא רוצה, מה אתה מתפלפל? מה אתה מתייחס אליך? קצת, דוגמה עוד פעם מתחכם. אני רוצה להתייחס אליך, אני מתייחס. למה אתה מתייחס אליי? זה למה אתה מתייחס אליך? מה, אתה חכם מדי? תקשיב. רגע, אתה בוחר לפעמים? אתה בחור חכם. אתה פה דבר שאני אומר לך, יש לו שאלה, למה אתה עושה? מה אתה זה? אני לא יודע, אני עושה וזהו. שאני כרגע בעובד. אני לא בעובד, לא יודע איפה אני נמצא. אני עושה וזהו. נמצא בלבד. כן. מה שכן התכוונתי בעצם, שאני כן מצליחה לבחור בכל מצב מסוים איך להתנהג, אבל ברובם, מאחר והייתה, קרה לי בעבר, איזשהו מצב שהוא בעצם היה מצב טראומטי, ואז כל פעם שאני נתקלת באותו מצב, אתה תמודה משחזר את עצמו. הבנתי, את אומרת משהו אחר. אבל בואי תתני, תפרטי קצת. את אומרת שבמצבים רגילים נורמטיביים את מצליחה לקחת קונטרול, אבל יש מצבים שנצרב לך לתודעה משהו. מצב אחד שבאמת איזשהו מצב טראומטי שקרה בעבר. מה נגיד, כלב נגיד? סתם דוגמה, זרקו אותך לבריכה. לא, לא יכולה ממש להגיד את זה. תמציא, לא, את השכנה שלך. סתם, תמציא משהו. טוב, מה זה משנה? זה, אתה לחוץ. בוא. אוקיי. שב, שקט. הלאה. כן. ואז אותו... כאשר אני נתקלת באותו מצב, בעצם אז אני לא צריכה לשלוט ולבחור מה שאני רוצה לבחור, ואז זה משחרר. רגע, רגע, בגלל הטראומה את רגילה לעשות את הדבר? בדיוק. רגע, בוא ניתן דוגמה. בוא נמציא דוגמה. אתן לך דוגמה. נגיד שהלכת באיזה מקום ונשך אותך כלב, ואת בטראומה, אז כל פעם שאת באותו מקום, את ישר בוחרת את נתיב אחר. משהו כזה יפה. אז את אומרת שיש דברים... עכשיו את צריכה לבחור, אבל יש דברים שקרה לך, בוא נגיד שמישהו קילל אותך, נגיד הוא פגע בך, ועכשיו כל פעם שאת חושבת עליו, את מנסה להדחיק את זה. בגלל הטראומה. יש לך צמתים בחיים, כן. שאת תמיד בוחרת משהו, בגלל הטראומה שיש לך מהאפשרות השנייה. וזה מה שאת אומרת, רק שנבין שאנחנו מדברים על אותו דבר. כאילו, מה, לא, אז אני שואל, לא, אז מה זאת אומרת? מה, איך הטראומה משפיעה עלייך? איך זה משפיע בפועל? מה שאני אמרתי ש... די מצליחה לבחור באיזשהו מצב של מודעות ויצונות. במצבים רגילים. להתנהג בכל מצב שאני בוחרת להתנהג בו, אבל ברגע שאני מוצאת באיזשהו מצב שכאילו מזכיר לי קצת את המצב הטראומטי שהיה, כאן אני לא מצליחה לשלוט על זה. ואני תמיד בוחרת מה? משחזר את עצמו, ואז יש איזשהו פחד, איזשהו לחץ. זה כל מה שאמרתי. ואז שמה הוא גורם? שהוא לא נכון כאילו? ואז זה גורם לי להתנהג באיזושהי צורה שאני לא הייתי רוצה לבחור להתנהג ככה באותו רגע. הייתי רוצה להתנהג אחרת. הבנתי. זאת אומרת, נגיד שהיה לך טראומה ממשהו, ועכשיו הדבר הזה לא קיים כבר, אבל את פועלת לפי הטראומה. שעבים בדיוק, שעידו. אומרת לדוגמה, פעם נשך אותך כלב, עכשיו אני מפחד מכל הכלבים בעולם. משהו כזה. ואת אומרת, אני מבינה שאני לא אמורה לפחד, זאת אומרת, בחיים ביום יום אני מצליחה לפעול בהיגיון, אבל פה יש לי טראומה כל כך חזקה מאיזה כלב, שעכשיו כל כלב אני מפחדת ממנו. משהו כזה. כן. הטראומה מונעת ממני את הבחירה לבחור, להבין, זה כלב גדול, זה כלב קטן. לא מצליחה. כל כלב אני בטראומה, אני לא יכולה. משהו כזה. אוקיי. עכשיו, מה הפתרון? עכשיו, מה זה אומר? זה עוד פעם סוג של אמונה. מה זאת אומרת אמונה? קרתה לי טראומה שרצוי שהיא לא תחזור על עצמה, עד כאן זה הגיוני. הרעיון הוא שאני מאמינה שגם הדבר שלא יפגע בי, אני מאמינה שהוא יפגע בי. למה אני מאמינה שהוא יפגע בי? כי יש לי טראומה. זאת אומרת, הטראומה התלבשה לך לדבר שהוא לא טראומטי. ההיגיון שלי אומר... ההיגיון שלך מותן בעיקרון. זה איזשהו משהו ששייך להיות כעבר, זה לא משהו שצריך... להשפיע בעובד. כן, להשפיע ולגרום לי כן להתנהל ב... בוא ניתן דוגמה. הייך בחדר, צעקו עלייך, כל פעם שאת בחדר את מרגישה רע. ואת אומרת, אני לא מורה להרגיש רע, כי לא צועקים עליי. אבל הייתי בחדר, צעקו עליי, אז אני גם מרגישה רע. נכון? איך אני מצליחה באותו רגע לבחור להתנהל אחרת? כן, כאילו לעבוד על התת-מודע שלי. אז התשובה היא שבאותו רגע את לא יכולה להצליח. את צריכה לעשות עבודת הכנה. יש תרגולות, שאם את עושה אותן ביום-יום, זה גורם לכך שבזמן אמת, את תהיה מפוקסת למרות שיש לך טראומה. הבנת אותי? זה לא באותו, זה כמו,
בא מולי עכשיו נמר, מה לעשות? אין מה לעשות. את צריכה לתרגל תרגולות ביום-יום, שאם תתרגלי אותם ביום-יום, אז אם יבוא הנמר, תדעי מה לעשות. מסכימה איתי בהיגיון? מסכימה. עכשיו, מה התרגולות? התרגולות זה לקחת את המודעות האישית שלך, ולהקפיץ אותה פי 100, פי 1000, שתהיה כל כך עוצמתית, עד כדי כך שגם במקרים של לחץ, פחד, מתח, חרדה, כעס, דרמה, גם שם את היא מפוקסת בדיוק. זה טראומה, זה לא טראומה. כאילו אם את מתפשרת עם עצמך, אתם יודעים, יש דבר שנקרא אחיזת הקליפות. עכשיו את אחיזת הקליפות, זה כמו, נגיד לוקחים מישהו, מורחים עליו דבק, עכשיו כל מה שאף ברוח נדבק עליו, הכל נדבק עליו. עכשיו הוא אומר, למה זה נדבק אליי? למה זה נדבק אליי? כי יש עליך דבק. עכשיו, זאת אומרת, את אומרת, למה ההרגלים האלה נדבקים אליי? הם לא נכונים, למה נדבקים על ההרגלים האלה? הרגלים מחשבתיים. למה המחשבה הזו נדבקת עליי כל הזמן? היא לא נכונה, למה היא נדבקת עליי? אבל זה לא רע, למה אני חושבת שזה רע? אבל זה לא רע, נכון שפעם היה. אבל זה לא עכשיו, למה המחשבה הזו נדבקת אליי? תשובה, כי יש עליך דבק. הדבק קוראים לו אמונה. יש לך בחיים אמונות. שבגלל שיש לך אמונות, אז כל השיגעונות נדבקים עלייך. גם סוג של אמונה. כי זה גם, כי את כאילו מאמינה שזה רע, למרות שאת מבינה שזה לא רע, אבל את מאמינה שזה רע. את מבינה בשכל שזה לא רע. נכון שאתה לי פה טראומה, אבל זה היה לפני שנה, אבל עכשיו אין. בשכל את מבינה. אבל איפה את לא מבינה? 20 שנה, 30 שנה. אבל איפה את לא מבינה? בתחושה. זאת אומרת, אבל אני לא מרגישה את זה, אני מבינה. מה ההיפוך של שכל? אמונה, נקרא. כאילו, הרגשות שלך פועלים לפי אמונה ולא לפי הבנה. המערכת הרגשית לא מסונכרנת עם המערכת השכלית. כי אני מבינה שאני לא אמורה לכעוס, ואני מרגישה שאני כועסת. אני מבין שצריך אחד, אבל לא מרגיש. אותו דבר. עכשיו, איך מסנכרנים? על ידי שמנקים את עצמך בשוטף, ואז גם כשאתה מגיע לשדה קרב, גם אז אתה מתורגל. שים את זה על ידי שאלות. מה הפער בין השכל לאמונה? שאמונה זה לא שואלים שאלות, ושכל זה שואלים שאלות, נכון? אמונה זה, אתה לא שואל שאלות. אני אומר לך שרע לך ורע לך. קופצת לך מחשבה, רע לך, רע לך, אל תצא לי שאלות. אבל השכל אומר מה זאת אומרת, אבל זה לא רע לי. והלב אומר מה זאת אומרת, לא רע לך, אסור לך לשאול שאלות, רע לך וזה. כאילו מתחמים ביניהם. אבל מה זה? לא רוצה להאמין שרע לי, אבל לא רע לי. אני מבינה שלא, אבל לא. שוב, מה את שואלת שאלות? אני אומר לך, שרע לך, רע לך. זה האגו בעצם, מה שאתה אומר? לא, לא קשור להם, לא קשור להם. עכשיו, מה שצריך לעשות, זה ביום-יום לשאול יותר שאלות. את רואה משהו? את חושבת שהוא טוב. אני בטוחה שהוא טוב. למה הוא טוב? גם על דברים טובים, לא רק על דברים רעים. אל תתחיל עם הרעים, תתחיל עם הטובים. למה זה טוב? אולי זה יותר...